לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, י"ז תמוז, תשפ"א, ודברים אחרים מעניינים שכדי להבין אותם, נראה מה חתם סופר אומר בדרשות, במה שהוא אומר זה את הדברים האלה. הוא מוכיח מהכתוב במגילת רות, כי בי"ז בתמוז היה עיבור של עובד, סבו של דוד המלך, שרי נעמי ורות הגיעו לבית לחם בערב פסח. כשכתוב, ותשב נעמי ורות המואביה, כלתה אמה, השבה משדה מואב, והם באו בית לחם בתחילת קציר שעורים. רש"י אומר, בקצירת העומר הכתוב מדבר, אנו ט"ז בניסן. רות מלקטת שעורים עד סוף תקופת הקציר שאורכת 3 חודשים. אמר רבי שמואל בר נחמן, מתחילים מתחילת קציר שעורים, את לא קציר חיטים 3 חודשים, מדרש רבה, רות א', שהם חודשי הבחנה שכל גיורת צריכה לעבור, מעל בין בית קב ג'. לפי זה סיום קציר חיטים היה בתת ו' תמוז, ובליל תת ז' תמוז באה רות לגורן לבקש מבעלה שיגאל אותם ויסנה לאישה. הוא אמר לה שיש גואל קרוב יותר לאלימלך ממנו, וכן הוא ישאל אותו, דיני הלילה, והיה בבוקר עם הגלך, עם גלך טוב בגלל, אם לא יחפוז לגלך מגלתיך אנוכי, עד שכבי בבוקר. וההמשך הוא, ביום תת זין תמוד לוקח בו אז 10 זקנים, שושבים בבית דין בשער, והוא שואל את הגואל, אם יוצא לגול, הגואל לא רוצה לצאת את רות, ידוע בגלל שהוא. פחד מהעינה של מואבי, לא יודע שזה מואבי ולא מואבי. ובאז גואל באותו יום, כמו שאמרנו מלרות, ותאמר שבי ביתי עד אשר תדין, איך יפול דבר? כי לא ישקוט האיש, כי אם קילה הדבר היום. רות, ג' נדחה, חכמינו אמרו אותו הלילה שבא עליה מת. מדרשו ב', ואם כן, נתעברה רות ממנו בליל י"ז בתמוז, ונולד ממנה עובד, שהוא אבי ישי, שהוא אבי דוד. כלומר, העיבור של שורש דוד היה בי"ז תמוז, לא יאמן. הלידה, כפי שכתוב, משיח נולד ב9 באב. נו. בכל הזמן אנחנו רואים בטבלה, שהמשמעות שלה, מה שחיפשנו, י"ז תמוז דווקא מהשנה, את תשפ"א, כן? משפטרים מבון, שנה חשובה. וידוע שכל י"ז תמוז כתוב בספרים, שי"ז תמוז נשאר תמיד י"ז תמוז, עם הסגולות שלו היחודות, המיוחד שבו. מעניין שהכל מופיע בספר אחד, ספר ויקרא ג' בכמה פרקים, שזה גם משמעותי, ידוע. אמרנו כבר פעם שהטבלה הזאת, שרואים את האותיות והאותיות של התורה, נעשה אותה דוקטור רוטנברג שחזר בתשובה, פרופסור ריפס ראה את התופעה של הקודם בתורה, וברוך השם חזר בישיבה, חצב גם ספר באנגלית, אוליסטרוס, על הקודם בתורה. בכל זאת מעניין, י"ז תמוז, תשפ"א, מהשפת ירמי, והמעניין, מה שראינו, שהמשיח, העיבור שלו לכאורה, העיבור של השורש שלו, היה י"ז תמוז, והופיע פה משיח דילוג קטן. ועוד משיח, למשיח בן יוסף. והמעניין שהפסוקים פה מתייחסים לחורבן. השמות התמקשה. קדוש ברוך הוא אומר לישראל, הפרתם את התורה, עברתם את בריתי, הפרכם את בריתי, נו, ידוע, נו, הפוגעים בקדושה, בברית, בשבת, וזה מביא את החורבן, והשמות עם מקדשכם, לא אריח בריח נכוחכם, והשמות לי את הארץ, נו, ממש. זה הייתה גם תחילת י"ז תמוז לסיים, זה החושר של י"ז תמוז, כן? ומעניין שכדי לזכות למשיח הרמב״ם אומר, צריך תשובה, אני צריך לגלל בתשובה, מופיע פה תשובה פעם אחת ותשובה עוד פעם, לא יאומן, וידוע, יש תשובה של שכל, יש תשובה של לב, והמעניין שמופיע פה, בא, בן ישי, שיבוא בן ישי, לא כתוב, הוא יגאל, אבל בזה המילה יגאל הולכת
ביד בן אישה, שיבוא בן אישה, ליומן, אבל הכל צריך על ידי תשובה, בשמירת השבת, זה היסוד הגדול. כשהמדרש אומר, בשובה ונחת תיוושרון, אתם רוצים תשועה, צריך לשמור את השבת. וידוע, גם הגימטריה של תשובה זה השנה, תפשין פי א', מהשפטרים מביון. אם כן, יזיין תמוד זה הכנה, הכנה לתשעה באב, הכנה לגאולה, כמובן. ורמז מעניין, מה שמאוד מעניין בטבלה הזו, זה הפסוק הזה, בשנה השביעית, שבת שבתון יהיה לארץ שבת השם, אנחנו עכשיו בערב שמיטה. ראש השנה יהיה כבר שנה של תפשין פי ב', יש כאלה אומרים שבאמת זה תהיה ראש השנה הזה, יוסף יצא מבית הסוהר, מרמז לגאולה שלנו, סוהר חשמל מדבר על זה, אבל מעניין שכבר הרב שבס מאיר שכתוב פה בשנה השביעית עם יוד אחת. למה שהגמירה של תפשין בידיים ביוד אחת זה בדיוק תפשין פי בי, השנה הזאת של השמיטה. מה שכל הרמזים מראים שאנחנו יותר טוב בזמן המתאים, תשובה ותשובה, אבל מה שצריך, צריך תשובה, כדי נזכה למשיח, וי"ז תמוז, יש לו חשיבות מאוד גדולה, מה גם שי"ז תמוז של השנה. אם כן, באמת, שייתן השם, שנזכה באמת, י"ז תמוז, נשמור אותו כמו צריך, כלומר, נעשה תשובה שזה המטרה של הצום, כן, לשוב בתשובה, ואז נזכה לגאולה ונזכה גם לברכות, אמנם יש פה כללות, אבל גם הברכות, וישתם לבטח, אם נשמור את ה... כן, לפני זה כתוב, אם חוקתה תשמורו, אכלתם לסובה, ישבתם לבטח עליה, לא. כל זאת, מאוד מעניין המיקום, והדברים המיוחדים של חתם סופר, הפוש לא יאומן, שמת יזיין תמוז, היה שורש לדעת המשיח. כן, שצום, נו, כאן באמריקה, לחשון עין בלילה, בארץ כבר כנה ביום, מתחילים את הצום. כן, ניתן השם באמת שנזכה להכנה כמו שצריך, דרך אגב, הכנה זה גמת היסוד, כן, זה מה שצריך, כמובן. ואז נזכה למשיח, לבן ישי, שיבוא ויגאל אותנו, ובאמת החורבן הזה, לצערנו, שיוזיין מזכיר אותנו, יביא אותנו לתשובה, שמירת השבת, ידוע. חילול השבת זה אחד הגורמים לחורבן, נו, יש לו היום ממשלת מינות, בלי חרדים, ומי יודע, על ידי צעות הם יביאו לישראל. אם כן, דברה חשובה, משמעותית, ואם ירצה השם שהיום צום יהפך, כפי שאומר הנביא, ליום טוב, יום של ששון ושמחה.